רבנו שואל שאלה, כיצד מבטלים את האיסורים? מי מאיתנו לא רוצה שיתבטלו האיסורים מעליו? אומר רבנו יסוד נפלא מאוד בדבר הזה. כשאדם קובע זמן קבוע ללימוד התורה ומתמיד בקביעות הזאת, כגון שיש לו שיעור עם רב מסוים או בכל דרך שהיא חברותה, ואדם מתמיד בקביעות של השיעורים ושל לימוד התורה, על ידי זה מתבטלים מעלינו האיסורים. לכן כל אחד צריך לקבוע על עצמו זמן קבוע או סדר כלשהו שיש לו קביעות בזה, ולהשתדל מאוד להתמיד בקביעות הזאת. על ידי שאנחנו קובעים את עצמנו בקביעות ללימוד התורה, אומר רבנו, מתבטלים איסורים מעל האדם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.